אחרי זה אוכלים, לא? כן. שולחן ארוך, לא? יופי. יופי, הגענו מהר. אתה במהירות של הקרה, אתה חבוב. אני עובד. במהירות, איזה ספיד? ספיד בו. זה לשלי. לי, תודה. תודה. שים גם זה, נהו. שמתי. עד שלם, שלא יישאר. שלם שמתי, בטח. אני בלי חרוס. אני בלי חרוס. כמה זמן יש לך פה? שתי ג'יגה, לא יודע. מלח? רוצים את הכל? אני אוכל את זה בלחם אשכנזי. זה אומר סטרייט. ביצה עם מלח. שלי, כל שור צריך להיות 20 שניות במעלה וזהו. לא חייב לעשות דקה או שתי דקות. אני אעשה היום כל מה שאני רוצה וזה. אנחנו ביצים קשות עם מלח ותפוחי אדמה. יש לי את התוצאה, אני אביא לך. לא, סתם כאילו, אני לא יודעת איפה זה נכנס פה בהגדה. כן.